זה המקום עם אהוד בנאי. שלום לכולכם וברוכים הבאים אל זה המקום. את תוכניתנו הפעם נקדיש לעצים, וזה לקראת ט"ו בשבט שחל בשבוע הבא, שהוא ראש השנה לאילנות. בהמשך ננסה להבין מה זה בעצם אומר ולמה האילנות צריכים ראש שנה מיוחד. תסתכלו מבעד לחלון הבית או המכונית, אני מתאר לעצמי שאתם בטח רואים איזה עץ, גם אם אתם נמצאים בלב ליבה של עיר סואנת. איזה עולם מפחיד ומוזר היה לנו אם לא היה לנו עצים, אה? עצי פרי, עצי נוי, עצי סרק, ירוקים, צהובים, סגולים, בתפרחת, בשלכת, בשדרות, בחורשות, ביערות ובג'ונגלים. ותודה לאל, השתבח שמו לעד, שמיד אחרי שסידר אור וחושך ים ויבשה, ברא את העשב והעץ העושה פרי שכבר זרעו טמון בו. אז ליקטנו שירי עצים, והנה הראשון שבהם, המילים של אהוד מנור, ואריאל זילבר מלחין ושר, ובהמשך עוד תחזור אל העץ הזה, ברוש. אז מה זה בעצם ראש השנה לאילנות? במשנה, במסכת ראש השנה, נאמר, אחד בשבט, ראש השנה לאילן, כדברי בית שמאי, בית הלל אומרים, בחמישה עשר בו. וכידוע, נפסקה הלכה כבית הלל, 15, כלומר, תתוו, והמחלוקת הזו מופיעה גם אצל שייקספיר, to be or not to be שבט, והתשובה כמובן היא, to be שבט. רש"י מסביר שבתאריך הזה
אמצע חודש ועד, כבר עברו רוב ימות הגשמים, עלה השרף באילנות ונמצאו הפירות חונטים מעטה. כלומר, הפירות שיש על האילנות אחרי ט"ו בשבט הם פירות שגדלו מהגשמים של השנה החדשה, ולכן הם פירות חדשים לכל דבר. בימים ההם, כשעמד בית המקדש על מכונו, אדם היה צריך להפריש מעשר. כלומר, 10% מפירות האילן שלו היה הולך לכהנים ולבית המקדש. אז אפשר לומר שט"ו בשבט בעצם מתחיל או מסיים את שנת הכספים של כל מה שקשור לפירות האילן, שמהם צריך לתת מעשר של אותה השנה. בזמננו, שבית המקדש לצערנו לא עומד על מכונו, היום הזה קיבל משמעויות שונות. עם שיבת ציון, זה הפך ליום חג לנטיעת עצים, שזו גם מצווה מן התורה, כמו שכתוב בספר ויקרא. כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. בספר המדרשים ויקרא רבה אומר שמתחילת הבריאה, הקדוש ברוך הוא עשה קודם כל בנטיעת עצים, כמו שכתוב, ויתה השם אלוהים גן עדן מקדם. ואף אתם, כשנכנסים לארץ, תתעסקו קודם כל בנטיעת עצים. ואומר רבי יוחנן בן זכאי, שאם אדם עוסק בנטייה, ואומרים לו, תוך כדי זה, שהמשיח הגיע, אז קודם כל הוא צריך להשלים את הנטייה, ורק אחרי זה יצא לקבל את פני המשיח. עד כדי כך. יש הנוהגים לעשות את סדר ט"ו בשבט, אוכלים מינים שונים של פירות, ולפי הקבלה, אוכלים פירות שתוכם נאכל וקליפתם נזרקת כמו תפוזים, והם מייצגים את עולם העשייה. אחר כך אוכלים פירות שקליפתם החיצונית נאכלת ותוכם נזרק, כמו תמרים וזיתים, ואלה מייצגים את עולם היצירה. ולבסוף, פירות שנאכלים בשלמותם, בקליפתם וגם את תוך תוכם, כמו תאנים, צימוקים, ואלה מסמלים את עולם הבריאה. וזו, אפשר לומר, מעין אכילה מדיטטיבית מפירות האילן, מתוך כוונה להביא לתיקון האדם, לתיקון חטא עץ הדעת ולתיקון העולם ולהתקדמות בעולמות רוחניים. יש כאן חיבור בין ארץ לשמיים. שורשי העץ תמונים עמוק באדמה, ואילו שורש נשמת האדם מגיע מלמעלה, מהשמיים. וזהו שלום חנוך, שמלחין ושר את המילים של נתן זך, כי האדם עץ השדה. כי האדם עץ השדה, כמו האדם גם העץ צומח, כמו העץ האדם נגדע, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה. כמו עץ השדה, כי האדם עץ השדה, כמו העץ הוא שואף למעלה, כמו האדם הוא נשרף באש, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה. כמו עץ השדה אהבתי וגם שנאתי, טעמתי מזה ומזה, קברו אותי בחלקה של עפר, ומה לי, מר לי בפה. כמו עץ השדה, כמו עץ השדה, כי האדם עץ השדה, כמו העץ הוא צמא למים, כמו האדם נשאר צמא, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה. כמו עץ השדה,
וגם שנאתי, טענתי מזה ומזה. קברו אותי בחלקה של עפר, ומד לי, מד לי בפה כמו עץ השדה, כמו עץ השדה. כי האדם עץ השדה. האדם עץ השדה. עץ השדה. בפתח סיפור תולדות האדם בתורה יש עניין גדול סביב שני עצים, עץ החיים ועץ הדעת. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם שהוא יכול לאכול מכל עץ בגן עדן חוץ מעץ הדעת טוב ורע, כי אם יאכל ממנו מות ימות. וידוע הסיפור איך הנחש פיתה את חווה, והיא אכלה ונתנה גם לאדם לאכול, וברגע שאכלו נפקחו עיניהם, הם הבינו שהם עירומים ותפרו לעצמם בגדים מעלי תאנה. חזל מנסים לברר מה זה היה אותו עץ, אותו אילן, שאת הפרי שלו אכלו אדם וחווה. רבי מאיר אומר שהייתה זו חיטה, שאין התינוק יודע להגיד אבא ואמא עד שיתאם טעם דגן. ובאמת, גם היום נהוג לתת לתינוק לחם בסביבות גיל שנה, שזה פחות או יותר הגיל שבו הוא מתחיל עם העברות הראשונות של אבא ואמא. רבי יהודה בן עלי אומר שזה היה ענבים. רבי אבא דעקו אמר אתרוג. רבי יוסי אמר תאנים, ובגלל זה גם הם תפרו לעצמם בגד מעלי אתנה. מעניין שאף אחד מהם, ואף אחד בכלל, לא אומר תפוח. אז מאיפה הגיע התפוח? את זה אולי ננסה לברר פעם בתוכנית שנעשה על תפוחים. אבל מעבר לסוג של העץ והפרי, מה בעצם קרה שם? אולי האכילה מעץ הדעת באה לומר לנו שבתחילת חייו התינוק לא מתבייש בעירום שלו, והוא אינו יודע להבדיל בין טוב ורע. אבל אחרי כמה שנים זה משתנה. אז יש מצב שאדם וחווה היו כמו ילדים קטנים תמימים עד שאכלו מעץ הדעת, ובעצם כולנו היינו פעם בגן עדן כשהיינו ילדים קטנים. ואומר הרמב"ן שפרי עץ הדעת נתן בחירה בידי האדם לאיזה כיוון יבחר ללכת, הכיוון הטוב או הרע. ועל השאלה מדוע לא מתו מיד אחרי שאכלו, כמו שהוזהרו, הרמב"ן משיב ואומר שברגע שאכלו, אז הם גם הבינו שיום אחד הם ימותו, והמוות, הקץ הבלתי נמנע, הפך להיות חלק מהותי מתודעת החיים שלהם. השיר הבא נקרא עץ הדעת, ושר אותו גלעד ויטל, שהיה חבר בלהקת שוטי הנבואה. עץ הדעת. עץ פורח בגן עדן, תינוקות שם ישנים, זה מפתיע כמה יופי בתמימות הילדים, שיודעים את הכל בלי לדעת שום דבר, מרגישים את האמת, אצלם זה לא נגמר. כמו שהיינו והרוב כוסבק, ורק לפעמים נושמים דרך המחנק.
אנחנו חוזרים לבורוש. הברוש גדל באזורים של אקלים חם, בחצי הכדור הצפוני, אפשר למצוא אותו בצפון אמריקה, צפון אפריקה, במזרח התיכון, בהימאליה, בדרום סין וצפון וייטנאם. הברוש היה נפוץ מאוד באזור הים התיכון ובארץ ישראל כבר לפני 2000 שנה, והוא מוזכר פעמים רבות בתנ"ך. ישעיהו הנביא אומר, רקומת ארזיו מבחר ברושיו. הנביא הושע, אני כברוש רענן. ושוב הנביא ישעיהו, אתן במדבר ארז, שיטה והדס ואת שמן, אשים בערבה ברוש, תדהר ותאשור יחדיו. בימי בית שני שימש הברוש כעץ לבניין בית המקדש, הרצפות, הדלתות והקירות נבנו מעצי ברושים, ככתוב בספר מלכים. הברוש הזה משמש גם כשובר רוח ומגן על עצי ההדר מפני הרוח, ולכן נטעו הרבה עצי ברוש סביב הפרדסים בארצנו. ברפואה העממית יש כאלה שחולטים את האצטרובל במים ומשתמשים בנוזל לטיפול בסוכרת, בכאבי שיניים ובצרבת. ומסתבר שיש ברושים גם בבלפסט. וזאת אנחנו יודעים בגלל השיר הזה שנקרא Cyprus Avenue, שדרת הברושים, שיר של הזמר העיר איוון מוריסון, מתוך אלבום נפלא Astral Weeks. עד היום האלבום הזה נחשב לאחד מהגדולים ביותר של איוון מוריסון. Cyprus Avenue. Well, I'm caught one more time up on Cypress Avenue. I'm caught one more time up on Cypress Avenue. And I'm conquered in a car seat, not a thing that I can do. I may go crazy before that mansion on the hill. I may go crazy before that mansion on the hill. But my heart keeps beating faster. Yeah, my feet can't keep still. And have the little girl drum something on the way back home from school. And have the little girl drum something on the way back home from school. And I leave for one bow, one and call the autumn time a fool. Let my tongue get tight. Every time I try to speak. Tongue gets tired every time I try to speak. My inside shakes, starts like a leaf on a tree. With my cherry white.
his pain. Oh, wait a minute, Lord, come on, lady. Keep walking down in the wind and rain, darling. And you keep walking down when the sun shines. Nobody, no, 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 nobody stop me from loving you, baby. So young and bold, 14 years old. שדרת הברושים של ון מוריסון. אנחנו כאן בענייני עצים, ומהברוש עוברים למגנוליה, שזהו עץ שפרחיו מסמלים את האביב. יש לו פרחים לבנים מקסימים ביותר ביופיים וריחם טוב ועדין. בתרבות הסינית, המגנוליה היא סמל לתואר המידות ולנשיות. בימי קדם נחשבה המגנוליה לעץ מלכותי, ורק הקיסר הסיני ובני משפחתו רושו לגדל אותה בחצרות הארמון. נהוג לשתול עץ מגנוליה בחזית הבית כדי להביא לבית וליושביו רוח טובה ואנרגיה של אור ושמחה. מגנוליה בחלק האחורי של הגינה היא סמל לשפע חומרי. אז אולי בגלל זה ברק אובמה שתל עץ מגנוליה בגינת בית הנשיא מר שמעון פרס, אבל כמה שעות אחר כך העץ נעקר והוא עבר להסגר במשרד החקלאות כדי לבדוק שאין בו חס ושלום מזיקים תוצרת חוץ. האם העץ הזה הוחזר לאדמה בסופו של דבר? האמת היא שאני לא ממש יודע. מה שאני יודע זה שהשיר הזה, מגנוליה, של ג'י ג'י קל, הוא יפהפה, לפחות כמו העץ שעל שמו הוא נקרא. Soft summer breeze makes me think of my babe. I left her in New Orleans.
magnolia, you're sleeping. You dive on me, man. Got to get back to you, babe. You're the best I ever had. You're the best I. Thank you.
מדי פעם אני עובר עם המכונית ברחוב בו עומד הבית בו גר הוריי, ואני רואה את העץ שצמח שם לתפארת עומד שם בחצר הבית זקוף וירוק, והוא כבר יותר גבוה מהבניין. בכל פעם מחדש אני חושב לעצמי כמה טוב שהעץ הזה עדיין עומד שם. אותו אחר צהריים אמא שלי שאלה אותי אם ארצה ללכת איתה למשתלה לקנות הציץ עם צמח ירוק למרפסת. לא יכלתי אז לעלות על הדעת שזוהי השנה האחרונה שלה ושזיכרון אחר הצהריים ההוא ילווה אותי שנים רבות אחר כך. הרי יכולתי גם לסרב, כי הייתי אז מנוכר ומדוכא, מובטל מעבודה ואהבה. ובכל זאת הסכמתי לצאת איתה למשתלה, בחרנו שם ביחד הציץ עם עץ קטן דמוי אשוח. פתאום אמא שלי אמרה שהיא מרגישה רע, שהיא חייבת לצאת מיד מהמקום, אין להעביר. מה עם העציץ? שאלתי. היא אמרה, לא חשוב עכשיו העציץ. היא רוצה שאנחנו נצא מהמשתלה מיד. אמרתי לה שתצא לחצר ושאני מיד מגיע. אמא יצא, ואני רצתי לקופה, שילמתי על העציץ ולקחתי אותו. הלכנו יחד בשתיקה אל המכונית, בדרך, ליד החלון הפתוח, היא אמרה שיותר טוב לה עכשיו, וטוב שלא ויתרתי על העציץ. אחרי כמה חודשים התקשרה ואמרה שהעץ צומח מהר מאוד, ושלדעתה כדאי שאבוא ואשתול אותו בחצר, כי העציץ כבר קטן עליו. כך עשיתי. באתי, חפרתי גומה, שלפתי את העץ הקטן מתוך העציץ, ושתלתי אותו באדמה והשקיתי אותו במים. מדי פעם אני עובר עם המכונית ברחוב בו עומד בית הוריי, ורואה את העץ שצמח לתפארת עומד שם בחצר הבית המשותף, זקוף וירוק. יותר גבוה מהבניין. ובכל פעם מחדש אני חושב כמה טוב שהעץ הזה עדיין עומד שם. זיכרון חי לאותו אחר צהריים שהלכתי למשתלה עם אמא שלי. But a fruit tree, so very unsound, it can never flourish till its stalk is in the ground. So men of fame can never find a way till time has flown far from their dying day. Forgotten while a year, remembered for a while, a much updated ruin from a much outdated style. Life is but a memory, happened long ago, theater full of sadness for a long forgotten show. Seems so easy just to let it go on by till you stop and wonder why you never wondered why. Safe in the womb of an everlasting life, you find the darkness can give the brightest light. Safe in your place deep in the earth, that's when they'll know what you really want. Forgotten while you're here, remembered for a while, much updated ruin from a much outdated style.
name is but a fruit tree, so very unsound. It can never flourish till its stalk is in the ground. So men of fame can never find a way till time has flown far from their dying day. Fruit tree, no one knows you but the rain in the air. Don't you worry, they'll stand and stare when you're gone. Fruit tree, open your eyes to another year. They'll all know that you were here when you're gone. Fruit tree, Nick Drake. על עטיפת אלבומו הראשון, חג מועד ונופל, מאיר אריאל מצולם, שכוב על עץ אקליפטוס ענקי. השיר הנפלא אירול, שמופיע באותו אלבום, מספר על טיפוס מוזר בשם אירול, שאהב לטפס על עצים ולשכב עליהם, והוא היה נופל מהעצים האלה, פעם, פעמיים, שלוש, עד שהפעם האחרונה הייתה הכי קשה. אירול מזכיר קצת בצליל את אריאל, נכון? אז את השיר בלוז כנעני הקדשתי למאיר אריאל והשתמשתי בו בדימוי האקליפטוס ששורק בלוז כנעני. רציתי גם אולי לומר משהו על כך שבשירים של מאיר אריאל יש נוכחות לעומק הזמן כאן בארץ ישראל. אבל האמת היא שהאקליפטוס לא צמח כאן, לא בימי הכנענים וגם לא בימים ההם לפני הגלות כשעם ישראל ישב כאן על אדמתו. האקליפטוס הפך להיות חלק מהנוף המקומי רק בסוף המאה ה-19. על פי אומנים של הטמפלרים, הם נטו אקליפטוסים לשם ייבוש הביצות שהיו בקרבת היישוב שלהם. הייתה אז מחלה שקראו לה מלריה, והיא טבעה קורבנות רבים, והיות והביצות היו רוכשות ביתושים שהעבירו את המחלה הזאת, היה הכרח לייבש את הביצות, ולצורך זה הובאו מאוסטרליה לארץ ישראל עשרות אלפים של שתילי אקליפטוס שניטעו באזורי הביצות. כך למשל, בשנת 1888 ניטעו בפתח תקווה 60 אלף אקליפטוסים, ואחר כך מיליוני עצים ברחבי הארץ, בראשון לציון, פתח תקווה, חדרה וראש פינה. והיות והיהודים הביאו את העץ הזה לארץ, והוא לא היה עד אז חלק מהנוף, הערבים קוראים לעץ הזה סג'רת אל יהוד, עץ היהודים. עכשיו אני לא יודע, האם ייבוש הביצות הזה לא היה קצת מוגזם? האם היו חייבים לייבש גם את כל החולה? האם קדחת הייבוש הזאת לא יפשה לנו גם קצת השכל? אני לא יודע. דבר אחד אני יודע, אירול של מאיר אריאל זה שיר נפלא וגבוה, לא פחות מהאקליפטוס הענק עליו הוא שר. אירול, אחד. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת את זה שקוליות אחד, חשבו שזהו זה, הרי הכל יכול להיות מחד, מאידך התברר שזה לפי שעה בסדר, שתי סתירות הוא התעורר, אם כי בדרך אל החדר הוא חשב שאם עם אלה גוררים אותו שני אלה ושקשו בתנומה נומה, כל עוד נמשכת הגרירה זה רק נגמר בעוד סתירה. אירול, אירול. יום אחד הוא צץ ממאה במחלפותיו, ואז כולם ראו לו את הלבנונית,
רוחק אהבה אותו למרות התקפותיו, גם צילה של יהודה נון התמנונית. יום שבת אחד הפיהוקי מקיר אל קיר, חולף יהודה נון על פני מחסן פחים. הוא שומע משהו משם והוא מכיר, והוא נכנס לשם קשה ללא רחם. מאוחר יותר אוכלים את נון היסוסים, אולי אסור היה לו ככה להקות. הם גוברים ככל שנמשכים החיפושים, זאת היא הייתה צריכה לחטוף את המכות. ורוחי כאבה אותו, אומרים שגם אביבה. יש אומרים יסוד סביר לחשוב שגם עקיבא. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת עץ אשכוליות אחת, חשבו שזהו זה, הרי הכל יכול להיות מחד, מאידך התברר זה לפי שעה בסדר, שתי סקירות הוא התעורר. אם כי בדרך אל החדר הוא חשב שהיא ממילא גוררים אותו שני לב, ושקע שוב בתנומה. נומה, כל עוד נמשכת הגרירה, זה רק נגמר בעוד סתירה. ארול, ארול. כל מיני מראות, ריחות, קולות ולחשים ניגנו עליו כמו היה אורגן חשמל. הוא נתן לשמש, לרוחות, לאנשים, אבוד כל כך כמו תינוק שלא נגמר. ליל שרב אחד כל כוכביו כמו נמסים, וארו לחוגג סובב בתחתונה. מתנשם עם השמתפרקים הפרדסים, אך פוגל השומר מרחיב את אישונה. פוגל המיוזד עורך את הזה, לוחש עצור ומכוון אל הלבן הזז הזה. עקב הוויברציה בידיו נמלט לו צרור, ובין הנוטבים חומק לו ארו להוזה. הוא מתמגנט בחשיכה למקום שם יש כאילו. למחרת שוב אחריו החיפושים התחילו. כל פעם שבחצר היו שומעים מכה, ידעו שארול שוב נפל מעץ התות. ענפיו נתנו לו את ביתם דממה רכה, והוא היה תופס איתם מן שוטטות. את אותו דבר נתן לו עץ אשכוליות, כמעט אותו דבר גם אקליפטוס הוג. זה מה שחשבנו שהכל יכול להיות, כל פעם שהאיש פרח לו ונמרות. כל מיני חשבו שזה העזב המתוק, אמרו הוא לא טיפס על עצים, לא ינק. כמה גם חשבו שאי אפשר על כך לשתוק, הרחק הרחק עומד לו אקליפט ענק. התחלנו כבר לראות בזה דבר כמעט קבוע. את רוחיק בא בגמגום חנוק שכבר שבוע. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת אקליפטוס הוג אחד, חשבו שזה מקרה רגיל, לא צריך לדאוג מחד, מאידך התברר זה לגמרי לא בסדר, שני סתירות לא התעורר, גם לא בדרך אל החדר. היא הבינה זאת ממילא, גם בלי מבטי שני אלה, היא ראתה את זה מזמן, היא אהבה אותו, אז מה, בכיתי גם אני איתה. אני מי שאהב אותה, ארול, ארול.
אנחנו כאן בזה המקום בענייני עצים לקראת ט"ו בשבט שיחול בשבוע הבא, ועוברים מאקליפטוס לעץ אחר שגם הוא חלק בלתי נפרד מהנוף שלנו כאן. ובניגוד לאקליפטוס שהוא עולה חדש יחסית, העץ הזה היה כאן מאז ומעולם, וזהו עץ הזית. בכפר הגלילי דרחנה, כך אומרת השמועה, נמצא מטע העצים העתיק ביותר בארץ ישראל. יש שם עץ זית אחד בן 900 שנה שהיקפו כמעט 9 מטרים. אצלנו הזית הוא אחד מהעצים שנשתבחה בהם הארץ, ואולי העץ בעל המעמד הנעלה מכולם. השמן שמופק מפירותיו שימש להדלקת המנורה בבית המקדש, סמל התבונה והאור. ואני פעם גרתי בוואדי גלילי, בתוך חורשה של עצי זית. בחורף הייתי גוזם את הענפים היבשים ומלקט אותם מהאדמה, ואחר כך מדליק אותם באח המאולתרת שבניתי בצריף שבו גרתי. ריחם היה נעים והם בערו לאט לאט. לילה אחד נגעתי בצמרות העצים. עם בו הסתיו כתבתי עם חבר את הזיתים הירוקים בחלקה שהקיפה את הצריף. היינו צריכים לקטוף אותם אחד אחד, כי העצים עמדו במורד הוואדי, ואם היינו מכים בעץ במקלות ארוכים כמו שנהוג לעשות, הפרי היה מתגלגל למטה אל הוואדי, והיה מאוד מאוד קשה לאסוף אותו. אז במשך שבועיים כתפנו את הזיתים אחד אחד בסבלנות, כמו שכותפים הפרסקים. ואחר כך הובלנו את פרי עמלנו אל בית הבת של הכפר מרר, יצאנו משם אחרי כמה שעות עם 10 פחים מלאים בשמן זית משובח. ובמשך כמה חודשים מכרנו בקבוק ליטר פלוס שמן ב-50 לירות. דני דדון, הדייג ממגדל, אמר שזה השמן הכי טוב שטעם מימה, ושזה כנראה בגלל שכתפנו את הזיתים אחד-אחד. הוא מביא לי אור למוח, כך אמר דדון. אז הנה שיר גלילי על נערה בשם אמרה, ילדת ירח. שהייתה אוהבת לטפס בלילות על צמרת העץ, עד שהיא התארסה. ובאו בני הכפר ואמרו לה, אמרה, זה לא מכובד שתתנהגי ככה כמו ילדה קטנה ותטפסי על העץ. אבל היא, מין טיפוסית שכזו, נשארה בשלה. אמרה, יא אמרה. ג'ורג' וסלם. עד כאן תוכניתנו זו המוקדשת לעצים. אני רוצה להודות מאוד לאלמז מנגיסטו על ניהול ההפקה, תודה רבה לטל חסון על הניהול הטכני. אז שתהיו תמיד תמיד כעץ שתול על פלגי מים שפירותיו מתוקים וטובים. שתהיה לכם שבת שלום, כל טוב וסלמת.